מתי חז"ל המציאו את נס פך השמן בחנוכה? כי במקור זה לא מוזכר. אז חז"ל אוהבים להמציא ניסים, ובואו תראו. בעצם כדי לבדוק את המקורות של ההיסטוריים, צריך לדעת מתי קרה המקרה, ואנחנו כהיסטוריונים מסתמכים על המקורות הכי קרובים לאותו אירוע. עכשיו, מרד החשמונאים היה ב-167 לפני הספירה, ובאותה תקופה חובר ספר מכבים ב-100 לפני הספירה, די סמוך לתקופת החשמונאים, ואפילו גם בזמן שלטון חשמונאים. והוא כותב כך בספר מכבים ב', שחובר על ידי יסין מקריני, שהוא יהודי הלניסטי, חי ב-100 לפני הספירה. ובספר מכבים, ספר מכבים שחז"ל הגדירו כספר חיצוני שכל הקורא בו אין לו חלק לעולם הבא. ותכף אני אסביר למה הם כל כך שנאו את ההלניסטים ואת החשמונאים גם. כל פנים, יסין כותב בספר מכבים ב' את הדבר הבא: ויחוגו את חג החנוכה 8 הימים בשמחה כחג הסוכות. כלומר, יסין מסביר שהיות והיוונים טימאו את בית המקדש והכהנים לא יכלו להקריב קורבנות, אז אחרי המרד הם הצליחו לטהר את בית המקדש, אבל כבר עבר הסוכות והם לא חגגו את הסוכות, אז בכ"ה בכסלו הם חגגו את כאילו 8 ימי חג הסוכות בתמורה שלא חגגו, ולכן קבעו את זה כ8 ימי חנוכת בית המקדש בעצם. אז פך נס השמן לא, בכלל לא מוזכר, לא היה ולא נברא. אז מתי בפעם הראשונה בספרות חז"ל מוזכר נס פך השמן? במגילת תענית, יש בספרות חז"ל מגילת תענית, זאת מגילה די עתיקה שנכתבה בערך בשלהי בית שני, ממש קרוב לסוף בית שני. כלומר, אחרי ספר מכבים, אבל די קרוב לחורבן בית שני. ובמגילת תענית זה ספר שכותב את כל הימים הטובים שהיו ליהודים. כל חודש וחודש הוא מפרט את החגים, ושאלו ימים שאסור להתענות ואסור להספיד בהם. אז אחד מהם, כשהוא מגיע לחודש כסלו, הוא מונה כך: ב-25 בכסלו, 8 ימים שאסור להספיד. זהו. זה מה שכתוב במגילת תענית, זה פעם ראשונה שבוזכר. על מגילת תענית היו תוספות מאוחרות יותר, הם נקראים הסקוליון, ובמגילת תענית יש תוספת של הסקוליון, והתוספות האלה זה אחרי החורבן כנראה, רוב החוקרים טוענים כך, שהם מסבירים פה את נס פך השמן. בדקו ולא מצאו אלא פך שמן אחד שהספיק ל8 ימים. ומה ראו להדליק את הנרות? כי חשמונאי נכנסו והדליקו את המנורה. כלומר, מדליקים נרות בגלל המנורה בבית המקדש. למה 8 ימים? כי נס פך השמן, וזה נכתב בתקופה המאוחרת. פעם ראשונה שמוזכר בתלמוד נס פך השמן, זה בעצם ציטוט מהסקוליון שבמגילת תענית, במסכת שבת, דף כ"א, עמוד ב'. וכתוב כך: מהי חנוכה? תנו רבנן בקפה בכסלו יום מדי חנוכה תמן יעינון 8 הם דלא למשפט בהון. זה ציטוט ממגילת תענית. ועכשיו המשך ציטוט מהסקוליון: ושלא להתענות בהם, כשנכנסו יוונים להיכל טימאו כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד. נעשה בו נס, והדליקו ממנו 8 ימים. לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל ובהודאה. זאת אומרת, חז"ל בדו איזה סוג של נס פך השמן, שבמקור בעצם חגגו אותו בתמורה לזה שלא חגגו סוכות. עכשיו, שימו לב לדבר מאוד מוזר, הפרושים לא אהבו את החשמונאים. למה?
כי החשמונאים הם צדוקים, ולא קיבלו את כל ההמצאה הזאת של הפרושים שהם באים ואומרים, אנחנו חז"ל דורשים את הכתוב. אנחנו כתוב א', אנחנו דורשים שזה ב', ומתעלמים מהמילה הכתובה. והצדוקים לא אהבו את זה, ואפילו זה היה נראה בעיניהם מגוחך, ולא קיבלו את הפרושים. ולכן גם הפרושים לא אוהבים את החשמונאים, כי הם היו צדוקים. הם רצו ללכת לפי מה שכתוב בספר האלוהים. וחז"ל הפכו את עצמם לאלוהים, וקבעו שהם הסמכות הבלעדית לדרוש את מה שכתוב בתורה, ואסור לך לסור מכל אשר ירוך. זאת הסיבה. כלומר, בגלל שהפרושים לא אהבו את הצדוקים, כלומר את החשמונאים, הם אמרו שכל הספרים שהיהודים ההלניסטים ושחוברו בתקופת החשמונאים או בתקופות או במחברים הם הלניסטים או צדוקים, הם אסרו לקרוא בספרים האלה. ולכן כל ספר מכבים שאנחנו מכירים, כל ההיסטוריה היהודית הזאת של החשמונאים, זה על אפם וחמתם של חז"ל שנשתמרו בידי הנוצרים. ולכן ספר מכבים, אנחנו זכינו שהוא נמצא, ואנחנו יודעים מה ההיסטוריון יסיני כתב וחיבר. אבל הם טוענים שספרים חיצוניים, כל הקורא בספרים חיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא. הם מתחילים בהפחדות, אל תקרא ספרים אחרים, רק אותנו. כי אנחנו הסמכות הבלעדית, היחידה, האקסקלוסיבית, להגיד מה אלוהים רוצה, אפילו שהוא כבר הביע את רצונו פה. לא, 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 לא. אנחנו משנים את מה שהוא אמר שהוא רוצה פה, ואתם תלכו לפי מה שאנחנו רוצים פה. איזה דבר מדהים, כלומר פה בתלמוד. זאת הסיבה בעצם שחז"ל לא כתבו מסכת חנוכה, הם כתבו מסכת מגילה על פורים, על מרדכי, אסתר, המן, אחשוורוש. אבל אין, ויש מסכת מגילה, אבל אין מסכת סוכה. לא רק שאין מסכת סוכה, אין משנה שמתייחסת לחנוכה. התעלמו כאילו מחנוכה. חנוכה מוזכרת במשנה רק כבדרך אגב. כמו דיני נזיקין, מה קורה עם גמל ופשטן שעבר והיה נרות חנוכה דלוקים על עדן החלון ונשרף הפשטן, מי משלם? או על דיני אבלות, ממש בדרך אגב. כאילו התעלמו, ועד היום יש לזה שיריים, נשארו שיריים של הריחוק מחנוכה. כי אני, כשהייתי ראש כולל ובכולל והילדים שלי בחדר, ימי החנוכה היו ימים רגילים. והיינו באים מהכולל, רצים לבית, מדליקים את הנרות, שרים קצת שירים, אוכלים סופגניה, והופ, חוזרים לכולל. זהו. זה מה שהיה, לא היה אסור להתענות ואסור להספיד, אבל זה יום רגיל. לומדים רגיל, גם בחדרים. כי חנוכה הוא, המקור שלו זה בית חשמונאי. וחשמונאי היו צדוקים. ושנאת הפרושים את הצדוקים, כי הצדוקים לא קיבלו את המצאת הברית החדשה שלהם, גרמה להם לשנוא אותם ולהגיד שכל הקורא ספרים חיצוניים הרי אין לו חלק לעולם הבא, ולהמציא בכלל נס חנוכה שבגלל זה חוגגים ולא בגלל שהם הצליחו ממש החשמונאים הצדוקים לתאר את בית המקדש. אבל בתפילה, בתפילת לחש שמתפללים שלוש תפילות, שחרית, מנחה וערבית, יש נוסח מיוחד לחנוכה. ושם פעם ראשונה מוזכר שבימי מתתיהו, ככה המתפללים המתפללים, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו, שנקבת נקמתם ותיארו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל לשמך הגדול. הנה הם אומרים בתפילה, אלא מה? שנוסח התפילה הזה שהקראתי עכשיו, שהמתפללים המתפללים היום, זה נוסח שלא נמצא בספרות חז"ל. הנוסח הזה התחיל להיכתב רק מתקופת הגאונים, כלומר אחרי תקופת התלמוד, אחרי תקופת חז"ל. הנה לכם איך שחז"ל בודים ממציאים ניסים, כי הרי בספר מכבים שהיה סמוך לחשמונאים לא מוזכר נס פך השמן, אלא מוזכר שמונה ימים כתמורה לשמונת ימי סוכות. ולא רק שהם בודים ניסים, הם מתעלמים מכל מי שהתנגד להם, כמו החשמונאים שעשו נס יהודי בגבורה
ורק בתקופה מאוחרת יותר, רק בתקופת הגאונים, הכניסו נוסח תפילה והזכירו את חשמונאי ובניו. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.